אז יש לנו כתב מסכה או כתב פרסונה. ומה זה בעצם כתב מסכה או כתב פרסונה? זה כשהכתב מקבל צורה אחרת, הצורה בעצם היא כמו מסכה, שבאה להסתיר משהו, שבאה להראות שאני משהו אחר או מישהו אחר. לפעמים הפרסונה שאני מאמץ לעצמי משתלטת על האני עצמי. ובעצם מסביב אנחנו מרגישים הרבה, אני לפחות בתקופה האחרונה, יותר ויותר מסכות על פנים של כל מיני אנשים, אולי גם שלי, לא יודעת. וזה דוגמה לכתב פרסונה, אתם רואים כאן? פה הפרסונה השתלטה על האדם, זאת אומרת, לא בטוח שהוא מראה, בטוח שהוא לא מראה מי הוא באמת, אבל יכול להיות שהוא גם אימץ את התכונות של אותה דמות, של אותה פרסונה שהוא לקח לעצמו. ותחשבו עליכם כמה אתם באמת חושפים, או גלויים, או מראים בדיוק מי שאתם, או האם יש מסכה שעוזרת לכם להתמודד עם דברים, להתמודד עם אחרים. בדרך כלל, המון פעמים, אנשים שונים, במקומות שונים, התמודדויות שונות, התנהלות שונה עם מסכה אחרת, עם פרסונה אחרת. יש את אלה שהם what you see is what you get. אז מה אתם בכל העניין הזה?